כשבגרוש היה חור והוצאנו את המופע הזה גרם לי להיזכר איך התחלתי ולאן לא תגיע. חמודה, בשביל להרים כזה מופע צריך ביצים. איך נהניתי במופע הזה, אני ממש מתה. וטוב שכך, עוד פעם. איזה מופע מרגש, ממש ים של דמעות משתגעים. איזה מופע יפה. מופע מדהים. משהו משגע. אתם חייבים לבוא. אתם חייבים לבוא. אתם ממש חייבים לבוא. בוא עוד היום. הללויה. זה לא השנה שלי? לא!